היי, שלום, ברוכים לערוץ איש בשדה. היום אני רוצה להראות איך אני מנקה לפעמים בשטח ואין לי, לא הבאתי סקוטש, לא יודע, שכחתי, קורה, או אין לי אמצעי ניקוי, ואני יכול לנקות ככה גם את הידיים אבל גם ככה כלים. זה בעצם אמצעי שהוא זמין, כמובן זה לא מומלץ, אבל כשאין ברירה, אין ברירה, אפשר להשתמש בו, ובעצם זה ניקוי מהטבע, כן? אז הנה הבנות פה בישלו, והסיר הוא מלוכלך, כולו מלא מלא ג'יפה, שמן וזה. ומה שהבנות ואני הבאנו זה בעצם צמחים, כן, זה לא לבשל, וחול. ובעצם בעזרת החול והצמחים אנחנו ננקה את הסיר, בנות הן רשאיות להתחיל. מוסיפים מים קצת, כן, יפה, נראה לי זה מספיק. והטכניקה זה להשתמש בחול, באבנים ובצמחים, לשפשף. החול בעצם צופח את השומן, והאבנים עוזרים לגרד את כל החלקיקים, כמו בעצם שלוקחים נגיד סקוטש, כן, אותו רעיון. כמובן, אם בעצם הצמחים כבר סיימו לעשות את העבודה, אפשר להחליף, לא חסר, השדה פה מלאה במלא בצמחים ועשבים שאפשר להשתמש בהם. וכמובן, אחרי זה אפשר לשלול, לשים את זה בפח, אבל זה פתרון לעת חירום, זה עושה את העבודה. אפשר שפשף חזק, ואז בטוח מוריד את הכל, משוטפים וכו'. זהו, מקווה שלמדתם, תצליחו.